ערב טוב, איזה כיף לפגוש אתכם שוב במרחב הפעמת הלב. אני נטע פרנקל ואני כאן עם הפינה שלי לשחרר את החרדות לחופשי. כן, עשינו את זה כבר עד היום עם המודל שלי וסיימנו אותו, למדתם המון דברים. מקווה שאתם מתרגלים, כי אמרתי לכם שזו דרך חיים, זה לא משהו חד פעמי שאנחנו עושים, מעיפים את החרדה, לא עובד ככה, מה לעשות. אבל היום אני רוצה להקדיש את הלייב הזה, אני רוצה להקדיש אותו למשהו ממש מעניין, שנשמע פשוט, יכול להישמע דבילי, אבל הוא באמת חשוב, גם בהקשר של חרדה וגם בהקשר של החיים, של איך אנחנו רואים את החיים, איך אנחנו בוחרים את דרך החיים, לראות את ההשקפה שלנו על העולם. ואני מדברת על הצחוק. צחוק זה דבר רציני מאוד, אתם תיווכחו לדעת. ואני האמת, כשאני מדברת על צחוק, אז אני לא מדברת רק על צחוק, כזה, כן? צחוק זה בעצם, אני מדברת על הומור, על חיוך. ואני מכירה את השאלה הזו שכל הזמן שואלים אותי, מה שאני ילדה? ואומרת, נטע, איך זה שאת כל הזמן מחייכת? מה, כל הזמן טוב לך? כל הזמן רק משקפיים ורודים? אני אומרת, לא, ממש לא, כלומר, סך הכל לא רע לי, כן? אבל בוא נגיד שעברתי כמה דברים בחיים, כולל חרדות, אתם יודעים. ואז לא כל כך חייכתי, ואת זה אני אספר לכם עוד. אבל באמת, אמא שלי טוענת שאני מהרגע שנולדתי, אני מחייכת. עכשיו, לא בדיוק, כן? אמא משוחדת קצת. תינוק מתחיל לחייך בעצם רק אחרי חודש בערך. הוא עושה את זה אולי בצורה של אביתות, זה לא רצוני עדיין. בגיל חודשיים הוא כבר יודע לחייך. ולמה הוא בעצם מחייך? למה מאוד חשוב לו לחייך? וחשוב לו. הוא עושה את זה לא סתם. הוא רוצה בעצם להתחבב על ההורים, על המשפחה, כדי שהם יוכלו לספק לו את התנאים הבסיסיים שלו. כלומר, זה משהו אבולוציוני. זה משהו שאנחנו נולדים איתו, ואנחנו אפילו משתמשים בו. בצורה יפה, נעימה, כיפית. ואז הם מתחילים לצחקק איתנו, התינוקות האלה. איזה מתוקים. אנחנו אומרים, איזה חמוד. כן, בטח שהוא חמוד, הוא כל הזמן מחייך. או בוכה, או מחייך, או ישן. אבל כשהוא מחייך, אנחנו מתים עליו, נכון? כן. אז הוא למד להשתמש בזה. עכשיו, הוא לא משתמש בזה רק כדי לרצות אותנו, אלא הוא משתמש כי הגוף שלו יודע שזה בריא לו, שכדאי לו לחייך. בכלל, התינוקות עושים את הדברים הכי בריאים. אנחנו רק מתקלקלים בדרך, מקלקלים לנו את זה. אבל יש לנו המון מה ללמוד מתינוקות וגם מילדים. אני רוצה לספר לכם חוויות אישיות שלי מהגן. עכשיו, ממש לא מזמן, שהתחילו האזעקות, והילדים היו מאוד מפוחדים. אז בהתחלה באמת היה ביטויים של אלימות אפילו, של כעס, שהילדים הוציאו בכל מיני דרכים. אבל מהר מאוד אתה ראית שהיו כמה ילדים שדאגו להרים את המורל. עכשיו, מה הם עשו? פשוט מדהים. יושב לו ילד באמצע מפגש, מאוד מרגיש את הגננת, אבל מה לעשות? זה גם מצחיק וכיף. והוא מתחיל לצחוק סתם. אתה אומר לו, על מה אתה צוחק? והוא צוחק, מת מצחוק, מתגלגל מצחוק, ואתם רואים פתאום את כל הגן מתגלגל מצחוק. איזה גאוני. פשוט גאונים הילדים האלה. הם כל כך יודעים מה טוב להם ומה בריא להם. הם כל כך מבינים שהם חייבים לעשות את זה כדי לשרוד.
כדי בעצם לקום בבוקר ולא להיכנס לחרדה, לקום בבוקר ולעשות משהו עם עצמם, כדי שהם ימשיכו בחיים שלהם באופן פרדוקסלי למצב העכשווי. אז מה שאני בעצם רוצה היום שנעשה, שנשים לב שבמצבים כאלה אנחנו הרבה פחות מחייכים, אנחנו לא מרשים לעצמנו, וגם אם אנחנו רוצים, יש לנו איזה סוג של אשמה שם, שאנחנו אומרים, לא, זה לא מתאים עכשיו לצחוק. כן, הבדיחה הייתה מצחיקה, אבל נורא קשה לי לצחוק. וגם נורא כזה, לא בשביל שיראו, כן, אבל זה לא נעים לנו לצחוק ליד אנשים כשהמצב כזה. אז בן אדם אולי לפעמים אפילו צוחק טיפה בלב, אבל הוא אומר, לא, רגע, אני עוצר את עצמי, לא מתאים עכשיו לצחוק. ממש לא מתאים לצחוק. אבל מצד שני, אני אקח מצב הרבה יותר קיצוני. אם אתם מבקרים, לא עלינו בלוויות, ואחר כך מבקרים את המשפחה בשבעה, ואנחנו רואים, ובטח מתפלאים, שיושבים שם אנשים, ומעלים דברים וצוחקים, ואתה אומר, רגע, מה הם צוחקים? הם אמורים להיות אבלים, הם אמורים לבכות, אבל מה, 7 ימים הם יבכו? הם בוכים בלב, הם בוכים מאוד. אבל הם, עוד פעם, בשביל המצב הבריאותי שלהם, ההישרדותי שלהם, הם חייבים גם לצחוק. כדי לשמור על עצמם, כי הם נשארו בחיים. זה באמת, אני לא אומרת שזה קל. באמת לא קל, אבל דווקא בגלל זה אני פה היום. דווקא בגלל שאנחנו במצבים האלה עכשיו, ואנחנו חייבים, אנחנו אלה שפה. ברוך השם, אנחנו לא חטופים. ברוך השם, אנחנו לא חיילים שדואגים ונמצאים באמת במצבים מאוד מאוד קשים. אז אנחנו כאן, אנחנו העורף השפוי אמור להיות. אנחנו אלה שאמורים להעלות את המורל. זה לא אומרת לצחוק כל הזמן בקול גדול לא זה. אבל לתת איזושהי מנוחה, איזשהו מרגוע לגוף ולנפש שלנו. ולעשות את זה אפילו באופן מלאכותי. ממש כמו הילדים, כמו הילד הזה שצוחק. יש לו כוונות שם, הוא רוצה להצחיק את החבר'ה, את הילדים האחרים, הוא זוכה ככה, מחשבים אותו כליצן החצר. יש לו באמת הרבה דברים, רווחים שהוא רוכש, אבל הדבר האמיתי שהוא מקבל, זה המשהו הזה לעצמו, שאנחנו עוד נראה, אני תכף אפרט, מה בעצם אנחנו מקבלים, שאנחנו נמצאים במצב הזה של צחוק, של הומור, של חיוך, אפילו חיוך פשוט. אז אני מכירה את זה פשוט באמת מהרגע שכמעט נולדתי, ואני באמת חושבת שזו מתנה גדולה. והיו תקופות בחיים שכן היה לי יותר קשה, אבל בסך הכל, כן, אני בן אדם מחייך. ויש לי המון טובות הנאה מזה. קודם כל, הדבר ראשון, שרואים לי את הגומות. איזה כיף, זה כבר סיבה לחייך, נכון? אבל לא לכולנו יש גומות, אבל מה זה כן עושה לכם? למה זה תורם לכם הצחוק הזה? למה אני כל כך מתעקשת עליו, על הצחוק הזה? על החיוך, על ההומור, גם בשעות הקשות. אני יכולה להגיד לכם שאפילו בתנאים הכי קשים שאתם יכולים לדמיין, אפילו בשואה, היו אנשים שידעו לעשות את זה. וממש לרתום את הצחוק כדי להישאר, את ההומור. אולי צחוק זה לא בדיוק המילה הנכונה, אבל את ההומור, אולי ההומור השחור, יש כל מיני צורות להומור, אבל זה היה משהו שבעזרתו הצליחו לשרוד. אז הצחוק הוא ממש מערכת חיסונית של הגוף. ממש אנחנו יכולים עם הצחוק הזה לתרום למערכת החיסונית, להתגבר על כל מיני קשיים, על מחלות.
על קושי פיזי, על קושי מנטלי, ממש כמעט כל דבר. כל צחוק מחזק לנו את המערכת החיסונית, וזה בדוק. גם במחקרים ראו זאת, בהחלט. צחוק, כבר למדנו את זה כשדיברנו על הנשימה, עוזר גם לנשימה. אנחנו בעצם מפעילים את שרירי הבטן, וכשאנחנו ממש צוחקים צחוק גדול, שזה גם נלמד היום, אנחנו מפעילים את השרעפת, לא בחיוך, זה בצחוק. מפעילים את השרעפת, ואז אנחנו בעצם מצליחים להכניס יותר אוויר לריאות. ואמרנו כבר, איך זה מתקשר כאילו לחרדות? בחרדות הנשימה היא רדודה, ואנחנו בעצם עושים במתכוון נשימות עמוקות, נשימות שרעפת. אז בצחוק, אם אנחנו צוחקים, אנחנו עושים את זה. אם רוצים או לא רוצים, זה חלק מהעניין. מה עוד? שרירי בטן, כן, קוביות. טוב, לא, אני קצת מגזימה, כן? אבל בהחלט אנחנו מפעילים את שרירי הבטן. אנחנו עושים חדר כושר, מיני חדר כושר, ואפילו, אנחנו בעצם, זה עניין קלורי, שאנחנו צוחקים. כן, אנחנו מבזבזים קצת מהקלוריות, אז זה עוד, מי שרוצה טיפה להוסיף משהו לדיאטה, אז הנה, תצחקו. הצחוק הוא משכך כאבים, הוא משחרר בעצם נוירוכימיקלים של הגוף, שהם דיברנו עליהם קצת, סרוטונין, דופמין ואנדורפינים. ואיפה אנחנו עושים את זה שוב? בוחן קטן? כן? בתנועה, נכון? בספורט. זה ממש כמו, צחוק הוא משהו כמו ספורט אירובי, אוקיי? הוא בעצם מפעיל את הנשימה, וזה מה שחשוב. ובצחוק כשאנחנו נעשה היום, אנחנו באמת נעשה שילוב בין הצחוק, בין הקול לנשימה. זה לא סתם צחוק. אתם תראו מה אנחנו נעשה. אז הצחוק מסוגל לשכך כאבים, וגם הוא מסיט את המוח שלנו ממחשבות, איזה מחשבות? שליליות, שגורמות לנו לסטרס, לחרדה. אז הנה, משהו פשוט, נכון? האמת שבעצם הצחוק הוא תרופה, הוא תרופה לגוף שלנו, הוא תרופה ללא כימיקלים, טבעית לגמרי. היא גם לא עולה לנו כסף, נכון? בחינם. לא צריך מרשם רופא, לא צריך ללכת לקנות, להתאמץ, שום מאמץ, בילדין. רק תעשו את זה. אז ממליצה כמובן, הצחוק כמובן שהוא משפר את מצב הרוח שלנו, כן? אפילו אם אנחנו מחייכים קצת, לא ממש צחוק גדול, אין לנו, נכון, עכשיו לא לכולם יש כוח לצחוק, באמת, אבל חייכו. זה גם, אנחנו צוברים חברים בעזרת הצחוק והחיוך. נסו לצאת החוצה, לחייך למישהו, או להסתכל על מישהו שמחייך עליכם. הוא לא מכיר אתכם בכלל, אבל הוא מחייך אליכם. אתה כבר חושב, אולי אני מכיר אותו מאיזשהו מקום, נכון? אתה כבר רוצה להיות חבר שלו. למה? כי אתה אומר, זה בן אדם חיובי, זה הוא יודע לחשוב טוב, הוא יעשה לי טוב. לא תמיד זה במודע, אבל זה בתת מודע שלנו. ואני יכולה להגיד לכם שאני באמת, אני לא תמיד עשיתי מאמץ להתחבר, אבל בעצם זה שאני חייכתי לעולם, העולם החזיר לי. ותמיד היו לי חברים סביבי, ואני לא התאמצתי בכלל. אני הייתי די ביישנית למען האמת, ואני לא... זה היה בעצם אמצעי, במקום לדבר. אז איזה כיף זה לרכוש ככה חברים, ולהסתכל אחד על השני ולחייך. עושה טוב על הלב. אז אמרנו שזה מפעיל לנו כמעט את כל השרירים בגוף, לא של הרגליים אם אנחנו יושבים, אבל בדרך כלל אנחנו צוחקים, כשצוחקים ממש צוחקים עם כל הגוף, עם כל הלב ועם כל הגוף. וזה דבר מאוד מאוד חשוב, שלצחוק יש יכולת להרגיע את כל מערכת העצבים. הוא מוריד את כל ההורמונים של הלחץ. מי זוכר? האדרנלין
וקורטיזול. ומתי הם נמצאים? אין אפס. שאנחנו בחרדה. נכון? ניחשתם. אז הוא מצליח, הצחוק הזה מפחית מצד אחד את הגורמים שגורמים לחרדה, את הקורטיזול והאדרנלין, ומצד שני הוא מעלה למשל את הסרוטונין, שהוא הורמון האהבה, השמחה. אז איזה כיף זה, תראו, בצחוק אחד אנחנו יכולים להפחית גורמים שליליים, הורמונים שליליים, להעלות הורמונים שיעלו לנו את המורל, שיפעילו את המערכת העצבית שלנו למצב רגוע ושלב. פשוט מדהים, לא? אמרנו שהוא גם שורף קלוריות. דרך אגב, יש מחקרים שטוענים שאנשים שצוחקים יותר, החיים שלהם ארוכים יותר. גם גילו שאנשים חולים, אפילו בסרטן, אלה שצוחקים מצליחים להתמודד עם המחלה טוב יותר ואפילו להירפא. עשו המון מחקרים על זה בבתי חולים, ובגלל זה גם הכניסו את הליצנים הרפואיים. וכל מי שהיה אי פעם בבית חולים, אם בעצמו או עם מישהו שהוא מכיר, וראה את הליצנים הרפואיים ואת עבודת הקודש הזו שהם עושים, היה מבין לגמרי את החשיבות של הצחוק, ועד כמה הוא רציני, ועד כמה הוא תורם. זה פשוט באמת תרופת פלא שאנחנו יכולים ממש בהינף שפתיים, בהינף נשימה, לגרום לבריאות נפשית ופיזית. זה, לא יודעת, בעיניי זה משהו מדהים שנברנו איתו, ואנחנו פשוט צריכים לדעת להשתמש בו. זה בעצם אנשים שצוחקים ומסתכלים בהומור ולוקחים את זה כדרך חיים, החיים שלהם יהיו קלים יותר אפילו בעיתות משבר. זה מוסיף שעשוע, זה מוסיף כלילות, זה באמת משחרר, זה באמת תרופה למניעה של סטרס עתידי. ממש ככה. ומניעה של סטרס עתידי, אתם כבר יודעים, זו מניעה של התקפי חרדה. שם הדבר מבחיננו הטופ של הטופ. הכי נורא שאתה יכול לדמיין, זה שם. אז בואו נראה, למשל, התינוקות האלה שמתחילים לחייך לעולם, ובוחרים לצחוק. אתם יודעים כמה בעצם הם צוחקים ביום? אז תינוק, עד שילד מגיע לגיל 7 בערך, הוא צוחק בערך 100 פעמים ביום. מדהים! כמה אחרי גיל 7? 15, משהו כזה. תגידו, איך זה קורה? מלמדים אותנו להיות רציניים, נכון? אתה מגיע לבית ספר ואומרים לך, עכשיו אתה בכיתה א', אתה לא תוכל לעשות את מה שעשית בגן, אתה לא תוכל להשתולל, אתה תצטרך לשבת בכיתה. אז נכון, יש את אלה שהם ממשיכים והם ליצני החצר, יש תמיד איזה 1, 2, 3 בכיתה, אבל כל היתר מקבלים על עצמם את עול הרצינות. את עול, אני תלמיד. ואנחנו לא תמיד נותנים מקום למקום הטבעי הזה שלנו, שיודע לצחוק. והלצחוק הזה, למשל אותי, הוא מאוד הציל כשהייתי ילדה. מעבר לזה שהוא, אמרתי לכם, היו טובות הנאה, כן? תמיד הייתי ילדה נחמדה, שרוצים בקרבתה, כן? כנראה שלא סתם עשיתי את זה, אבל מעבר לזה, עשיתי את זה באופן מודע,
ממש כילדה, כבחירה, כי אני סיפרתי לכם כבר, שאומנם אני לא מאובחנת, אבל אני יודעת בוודאות, שיש לי קשיי קשב וריכוז, וזה אומר שאני מגיל צעיר מאוד נתקלת בכל מה שזז, אוקיי? מפילה כל מה שאתם משאירים לידי. אתם רואים שאני צוחקת, נכון? זה מצחיק אותי, כן? אז במקום, זה כן מעצבן אותי, אני אומרת לכם את האמת. עד היום, אפילו היום יותר, אבל כשהייתי ילדה, פשוט, וגם מי שעזר לי זה ההורים שלי, ואני ממליצה, באמת ממליצה, שבאמת היו נהדרים ועזרו לי. ואיך הם עזרו לי? הם היו צוחקים, לא עליי, הם היו צוחקים איתי. והיו מספרים איזה בדיחות, אבל זה היה בתוך המשפחה. אנחנו תמיד היינו צוחקים, איך נטע שוכחת דברים. אמא שלי הייתה כל בוקר, כשהייתי הולכת לבית ספר, היא הייתה פותחת לי את הדלת, נותנת נשיקה, יאללה ביי נטע, אני הולכת למעלית, הדלת נסגרת, אחרי 2 דקות בדיוק, אמא שלי פותחת את הדלת. אמרה, אמא, מה קרה? נטע, מה שכחת היום? אנחנו צוחקות, כן? ואז אני אומרת לה, אוי, שכחתי את המחברת, אוי, שכחתי את זה, שכחתי, תמיד משהו שכחתי, וזה קורה לי עד היום. אבל זו בחירה. יכולתי להסתכל על זה, וגם אמא שלי יכלה הייתה להגיד, אוף, מה זה צריך להיות? למה את שוכחת? אתם יודעים כמה מעצבן זה שמישהו אומר לך, איך שכחת את זה? אין לי שום שמץ של מושג איך שכחתי את זה. באמת, זה מכעיס, זה מאוד מכעיס. אני באמת לפעמים כועסת מאוד על עצמי, אבל טוב, מה אני אעשה? שכחתי וזהו. מה אני אעשה עם הנתון הזה? אין לי שום דבר לשנות, אין לי אפשרות לשנות את זה. אולי לפעם הבאה, אבל באותו רגע אין לי מה לעשות. עכשיו, עוד פעם, אם אני אכנס שם לחוסר ודאות ולהאשמה עצמית, הדרך לסטרס, גם בתור ילדה, או לאכזבות, ממש קרובה ומזומנה מה שנקרא. אבל לא, אני באיזשהו שלב, הייתי עושה להורים שלי הצגות, ממש. תיאטרון מהנפילות, והייתי ממש עושה מזה צחוק. ואז החלטתי יום אחד, שאני מאוד מזדהה עם דמות מהטלוויזיה. צ'רלי צ'פלין, הגדול, המדהים, אני מעריצה מספר 1 שלו. ופשוט הייתי לוקחת מקל ונעליים גדולות וממש מחכה אותו. היה לי חיקוי שכל יום הם היו רואים את ההצגה הזאת. וזה לא נמאס, כי כל הזמן זה היה מצחיק. אני הייתי מפילה דברים ונופלת בכוונה. כאילו כדי לעשות מכל הדברים האלה צחוק. וזה הציל אותי, זה היה מדהים. זה היה כל כך מרפא. איזו חוכמה זו הייתה. זו לא הייתה חוכמה באמת מאוד מודעת. זה היה מבפנים, מהכאב. מהכאב של למה זה קורה לי, אבל מה אני אעשה עם זה? ואז בחרתי פשוט דרך התמודדות. עכשיו היו יכולות להיות לי הרבה דרכים אחרות לבחור. ובחרתי בצחוק. ואני באמת חושבת שזה משהו שנתן לי המון המון כוח. גם לי וגם לאחרים, כי גם להורים שלי לא היה קל להתמודד עם זה. למרות שהייתי מצד אחד ילדה מאוד מאוד טובה, אבל תקשיבו, זה לא... אתם הייתם צריכים לראות את התיק שלי כל יום. אמא שלי הייתה צריכה לעבור על התיק שלי, כי אחרת זה היה קטסטרופה. סדר לא היה שם, אוקיי? היו שם מיליון דברים, הייתי סוחבת מלא דברים, הייתי מקפלת את המחברות, הייתי מכניסה לשם את האוכל ולא מוציאה אותו. כאילו, והיינו עושים מזה בידור. כן, נו מה לעשות? הילדה כזאת. אז הם נתנו לי באמת איש של שפיות. מודה, אמא ואבא, אני מודה לכם כל כך. ואני באמת באמת ממליצה על זה כדרך חיים. כהשקפה, השקפת עולם.
על מה אני בוחר להסתכל, ואיך אני בוחר להסתכל על זה, ואיך אני יכול באמת לעשות לעצמי טוב על הלב, ואחר כך אתה מקרין את זה גם החוצה. כי אמרתי לכם, כולם שאלו אותי, אני לא כל כך ראיתי את זה, אחרים שיקפו לי את זה. איך את מחייכת כל הזמן, איך את עליזה כל הזמן, איך הכל קליל אצלך ממש. ואמרו לי את זה גם בעיתות חירום אפילו. אבל עד שהגעתי למקום של החרדות הקשות, שהייתי בשיא של החרדות. ואני, שרגילה לחייך לעולם, לא שמתי לב שמשהו בהבעה שלי השתנה במשך הזמן, בלי לשים לב. ויום אחד אני הולכת לי לתומי למכולת השכונתית. במכולת השכונתית הייתי עומדת, מדברת עם בעל המכולת שהיה בחור צעיר, והיה לו גם איזה מישהו שהיה קבוע שם, והכרתי אותו דרכו. ויום אחד הוא הולך מהמכולת, אני הולכת לכיוון המכולת, הוא הולך מולי. ואז הוא עוצר ואומר לי, מה זה, את לא מחייכת? זה היה, אני לא יכולה להסביר לכם אפילו איזה שוק אני חטפתי. תחשבו על זה, שהייתי בסביבות 40 שנה בן אדם מחייך לעולם. רגיל שכולם אומרים לו איך הוא מחייך, ואיזה כיף לראות את החיוך שלו. והוא אומר עליי שאני לא מחייכת. בהתחלה אמרתי, איך הוא מעיז? ואז הסתכלתי על עצמי. ופתאום קלטתי שאני פשוט בחרדה, אמרנו שיש את הקיבוץ הזה, אתם זוכרים? קיבוץ של כל השרירים. ויש גם קיבוץ של שרירי הפנים. מה זה חיוך? חיוך אתה מרפא, אתה מעברר כאילו את הפנים, אתה נותן להם להיות רכות ונעימות. ובחרדה, אתה עושה את הדבר הזה פה, בדיוק בין הגבות, כי אתה דואג, וקשה לך, אז אתה מחזיק את עצמך. אני הייתי בהלם, אני אומרת לכם שבוע, אני רק חשבתי על זה. איך הוא העז להגיד לי שאני לא מחייכת? ואיזה דבר נורא זה שאני לא מחייכת. כאילו אם אני לא מחייכת, איבדתי משהו מהזהות שלי. מהאני שלי, מנטע. ופה אני חושבת שהוא עזר לי גם מאוד להבין ולהגיד לעצמי, את חייבת לעשות את זה אפילו בכוח. גם אם קשה לך, תעמדי מול המראה ותרפי את השרירים. ואז גם נחשפתי למה שלימדתי אתכם, לנשימות ולתנועה ולקיבוצים ולשחרור, להרפיה. אז כבר עשיתי את זה. אבל עד אותו רגע לא הייתי מודעת בכלל. לא ראיתי את עצמי, למי היה כוח וזמן להסתכל במראה בהתקפי חרדה, כן? אבל אני אספר לכם, הנה אני מספרת לכם עכשיו איך זה נראה. ומי שנמצא במצב הזה, ואפילו לא בהתקפי חרדה, עכשיו כשכולנו מסתכלים על הטלוויזיה, יום, צהריים, לילה, יושבים בלי לשים לב, טוחנים את החדשות, ולאט לאט כל הפנים משתנות. תשימו לכם מראה מול הפנים ותראו, אוקיי? זה תרגיל מאוד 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 חשוב. ותזכרו שאנחנו לא עושים את זה רק למצב רוח. אנחנו עושים קודם כל כדי להעלות את רמת החיסון של הגוף שלנו. אנחנו רוצים להוריד לחץ דם, דרך הצחוק, דרך חיוך. כן. עכשיו אני רוצה לספר לכם משהו מאוד מאוד חשוב. שאז תבינו באמת למה כדאי לצחוק. ולמה בכלל צריך לעשות את זה. במצבים הקשים שכל כך קשה לנו. המוח שלנו לא יודע להבחין בין צחוק שהוא אמיתי
לבין צחוק שהוא מלאכותי. אם אתם תתחילו לחייך, חיוך הוא כבר סימן לגוף שהנה הוא צריך לצחוק. הוא מזמן צחוק, והוא מזמן כבר את המערכות הפנימיות להפעיל את כל מה שציינתי קודם. זה בדיוק הפוך ממה שאנחנו עושים בחרדה, שהגוף מבין שהוא צריך להילחם או לברוח, ואז להכין את כל המערכת העצבית למצב הזה. איזה גוף מושלם. הוא יודע הכל. נכון? אז מה אנחנו אומרים בעצם? חייכו. תתחילו עם חיוך. פשוט חיוך. תקומו בבוקר, תסתכלו במראה. חייכם, תחייכו. זה לא עולה כסף, אבל זה שווה זהב. תחייכו. צחוק הוא בעצם, תזכרו, הוא אנטיתזה לסטרס או לחרדה. כי קורים בגוף דברים הפוכים. לא חושבת שראיתם אי פעם בן אדם, אולי בסטרס כן, אבל בהתקפי חרדה, הוא לא צוחק. למה? איך הוא יכול? הרי כל הגוף שלו מקובץ. ואם אנחנו רוצים לצחוק, אנחנו משחררים. אז מתי כן בעצם זה כן יכול לבוא בד בבד? כשאנחנו מודאגים. אנחנו בשלב הראשוני הזה של דאגה, של מתחילים לחיות בסטרס, אז אנחנו תוקפים. ויש לנו תרופה, אמרנו, נהדרת. חיוך, הומור, צחוק, ואתם על הגל. וזו כבר מניעה. כמובן שצריך להוסיף, כמו שאמרתי, תרגילים, פעילות ספורטיבית, נשימות, כל מה שלמדנו, אבל תוסיפו לזה צחוק, ואתם פשוט בעולם אחר. אתם פשוט מסלקים, משחררים את כל ההורמונים שעלולים לגרום לכם לחרדה. תקשיבו, זה פשוט פלא. אתם יודעים מה מרק טוויין אמר? הוא אמר, אין הומור בגן עדן. בכלל לא כל כך הבנתי את המשפט הזה, האמת. ואז התעמקתי בו. למה אין הומור בגן עדן? כשבגן עדן אנחנו פחות זקוקים לו. לא צריך אותו. הוא כבר, הכל אנחנו רואים שם במשקפיים ורודים. אבל במקומות אחרים של קושי, של סבל, של כאב, שם אנחנו צריכים את הצחוק הזה, כדי שיפיג את הכל, שיפיג את הכאב, שיפיג את הסבל. והוא עושה את זה נפלא. ממש אנשים שצוחקים יכולים ממש להבחין על בשרם שהכאב חולף או לפחות מופחת. אוקיי? בעצם אנחנו רוצים לסלק את הקורטיזול והאדרנלין, שהם הורמוני הסטרס שלנו, נכון? והרמה שלהם מאוד גבוהה בחרדה. אז גם אולי נשתמש בזה קצת אחרי, כשאנחנו נרגעים אבל הגוף עוד מתוח. אז יש לנו כוחות להתמודד עם העניין הזה של הצחוק. ואז אנחנו יכולים באמת לשחרר. אפשר לעשות את זה, דרך אגב, גם עם תרגילי ההרפיה שעשינו, אפשר לשלב שם. מה עוד אפשר לעשות בכדי לעודד באמת את ההומור, את החיוך, את הצחוק? כי בכל זאת, קשה לנו. אז אני מאוד ממליצה בימים האלה, ואני אומרת את זה בתור חובבת דרמות עצובות וכואבות, זה בדרך כלל מה שאני רואה, אם אני רואה טלוויזיה, אבל בתקופה הזו, ממש במודע, החלטתי שלמרות שאני חושבת שזה בזבוז זמן, לראות כל מיני דברים מצחיקים, כל מיני סדרות מטופשות ומשעשעות, שבדרך כלל אני אומרת חבל לבזבז על זה זמן, אני אמרתי לא, עכשיו את תראי את זה. אספר לכם את האמת, גם נהניתי. אני לא מתביישת להגיד. אני עובדת עם ילדים, אני יודעת להיות אינפנטילית, כמה שאתם רוצים. זה שומר עליי. שבוע בגן ילדים וגם אתם כאלה. אז כן, אבל בחרתי כי היה לי קשה. היה לי קשה לראות חדשות, אני לא רואה חדשות דרך אגב, כמעט ולא. אני מדי פעם, כדי להיות בעניינים, ויש לי גם אפליקציה כזו,
ש3 פעמים ביום מדווחים מה קורה, שתהיה בעניינים, ובסוף יש גם חדשות טובות. ממליצה מאוד מאוד מאוד. ללכת קצת לסטנדאפ. מותר לכם, ואם מישהו שואל איך אתה מסוגל ללכת, תגידו נטע אמרה לי, אוקיי? לוקחת את זה על עצמי, אני אשמה. לא להרגיש אשמים. אמרנו, זו תרופה למערכת החיסונית שלכם. אתם לא רוצים לקחת כדורים, נכון? אז זה במקום כדורים. אז ללכת לראות סטנדאפ, ללכת לראות הופעות בידור שעושות לכם טוב. לא לקחת את עצמכם יותר מדי ברצינות. לתת לעצמכם קצת להשתתות. תצחקו על הפדיחות שלכם. כן, אני מרשה. שוב, אני כבר עשיתי את זה. בביג טיים עשיתי את זה, ועכשיו תורכם. כדאי לכם לעשות. אני עכשיו ממשיכה לעשות את זה, והיום אני עושה את זה בגלל שיש קושי, אז אני מאלצת את עצמי לעשות את זה. כן. אני עושה גם תרגילי יוגה צחוק, שגם אותם אנחנו נלמד, ואני רוצה שתחוו. מי שהיה איתי יודע שעשינו גם, אני חושבת שבתרגילי תנועה, עשיתי לכם קצת תרגילים שאני עושה עם ילדים, ואם לא, אנחנו נעשה עכשיו משהו קצר, אני אזכיר את זה גם לאלה שלא ראו, וגם גם לאלה שהיום פה, ולא יזיק להם, אוקיי? אז התרגיל הראשון הוא כזה. עכשיו, מה חשוב, לפני שאני מתחילה, מה חשוב בתרגילי יוגה צחוק? זה לא רק הצחוק. למשל, היה לי ילד שצחק, לא. הצחוק הזה לא מפעיל לנו את הנשימה. ואנחנו אמרנו שאנחנו רוצים להפעיל את השרעפת ואת כל שרירי הבטן בצחוק. כלומר, זה צריך להיות צחוק. צחוק כבד, צחוק אמיתי, מלא, ככה מלא מלא. למלא ממש את הצחוק הזה כמה שאתם יותר יכולים. לא להתבייש. תעשו את זה לבד, תעשו את זה באיזשהו מקום, באיזה יער, לא יודעת מה, אבל תעשו את זה. כי זה בריא, אוקיי? אז אנחנו משלבים ביוגה צחוק, נשימה, יחד עם צחוק, אוקיי? על השלב הראשון אנחנו עושים סמיילי. אנחנו עושים בעצם עיגול תוך כדי נשימה, שאיפה. ואז אני אצייר לו, אנחנו עושים עכשיו הכנה רק. אני אומרת, אבל עם הרבה אוויר. ואני עושה לו עין, זה עין. עכשיו נעשה לו חיוך גדול גדול גדול, ונעשה, לצחוק ממש ממעמקי הבטן, אל השרעפת, ולהוציא מהפה את האוויר. אוקיי? תרגלתם עכשיו גם צחוק, וגם נשימה, וגם כיף. הילדים מתים על זה. אם יש לכם ילדים, תעשו את זה, הם פשוט מתים על זה. עוד דבר שאני עושה להם, זה הגורילה. וואו, זה ממש אוהבים. שימו ידיים בבקשה כאן, מעל החזה, ומעל החזה זה לא סתמי, כי כאן יש לנו את בלוטת הטימוס, שמאוד מאוד חשובה, ואנחנו בעצם ניקח אוויר, ננפח את כל המערכת, ועכשיו אנחנו פשוט עם אגרופים של גורילה נוציא אוויר בנשיפה עם קול. אז בואו נעשה את זה ביחד. לקחת אוויר, לעצור אותו קצת, ואז רואים? עכשיו, אם תעשו את זה אחד מול השני, תמות מצחוק. זה מאוד מצחיק. זה אינפנטילי, זה מצחיק, וזה בריא. אוקיי? ועכשיו אנחנו ניגע בעוד 3 מוקדים. בעצם אפשר לעשות כל דבר כזה, אתם יכולים להמציא אפילו לבד. זה ממש לא כל כך משנה איך תעשו את זה. זה פשוט להיות יצירתי ולהמציא משהו שיעשה לכם טוב על הלב. ואנחנו גם הכרנו את ערכת הפרח. אתם זוכרים את הפרח והנר? אז אנחנו רק נעשה עכשיו, ניקח את הפרח, ניקח שאיפה, נריח ונגיד, ככה הנחה כזאת, כאילו, אתם מוצאים את כל האוויר העודף, מוצאים את כל הדאגות המיותרות,
כל מה שלא צריך בגוף. משאירים רק את הדברים הטובים, נטו. אז בואו נלך עכשיו לצ'קרת הגרון שלנו, אוקיי? נניח פה את הידיים, נתמקד בגרון, פה, כן, ונעשה ככה. ממש ככה. אפשר להמשיך ככה לפחות דקה, כן? צריך לעשות כל תרגיל בערך דקה. אפשר לעצור, ובין תרגיל לתרגיל אנחנו שוב ניקח אוויר עם הפרח, נריח אותו. זה מצחיק אותי. באמת אני לא עושה את זה בכוונה, זה מצחיק אותי כל פעם מחדש. איזה כיף. אז עשינו שוב, ואנחנו נלך לצ'קרת הלב, אוקיי? צ'קרת הלב ממוקמת פה, בין התמות בערך. ואנחנו ניקח את הידיים מפה, ונעשה. מעולה. קחו שאיפה מהפרח. כמה טוב. תוכלו להרגיש איך הגוף ממש נרגע. ממש. וניקח עוד צ'קרה אחת, והיא צ'קרת המין. קצת מתחת לפופיק שלנו, לטבור, נשים את הידיים ונגיד, אוקיי? קחו את הפרח. וואו, לי זה עשה ממש טוב. מקווה שגם לכם, וממש אפשר לעשות את זה כל בוקר וכל ערב וכל פעם שמרגישים קצת סטרס אחרי החדשות אולי. ופשוט בלי להתאמץ, כמה דברים קורים לכם באותו רגע בגוף. כמה בריאות טהורה אתם מכניסים לגוף, וכמה רעלים אתם מוציאים החוצה עם הצחוק הזה. נכון שזה נפלא? תחייכו לעולם. העולם יחייך אליכם. זה בדוק. ואני רוצה לשתף אתכם בכמה ציטטות שמצאתי, שקשורות לצחוק, והן מאוד מצאו חן בעיניי. יש הרבה, אבל אני בחרתי כמה. אז בואו נתחיל. צחוק הוא העיסוי הטוב ביותר ללב. כן, בעזרת הצחוק אנחנו באמת מצליחים לחסן את המערכת, וזה אומר שגם מורידים לחץ דם, וגם בעצם אנחנו מונעים מחלות לב. כן? חיוך הוא קו עקום שמיישר הכל. מה אנחנו יכולים להשיג בחיוך? חיוך לא עולה כסף, אבל שווה זהב. צ'פלין הגדול שלי, הגאון הזה, אמר, זה המשפט מפתח שלי, יום ללא צחוק הוא יום מבוזבז. לא שווה כלום, לא עשיתם כמעט כלום. אם אתה רוצה שאלוהים יצחק, ספר לו על התוכניות שלך. זה אמר רודי אלן, גם הוא גדול. הוא משתמש בהומור בצורה מדהימה. צחוק הוא הדרך הזולה ביותר לשפר את המראה שלכם. אני יכולה להגיד לכם שבגן אני ממש רואה את זה. יש ילדים, הם לא נולדו הכי יפים בעולם. למרות שבעיניי ילדים כולם יפים. אבל באמת יש ילדים פחות יפים, אוקיי? לא שהם לא יפים, הם פחות יפים. אבל כשאתה מכיר אותם, ואתה רואה שהם מחייכים וצוחקים, והם משתמשים בהומור, ומשתוללים ומשתובבים, הם פתאום כל כך יפים בעיניך, באמת. אתה אומר, וואו, שיקרתי אותו, הוא לא היה נראה לי כל כך יפה. ועכשיו הוא, ולהפך, היה לי פעם ילד יפה, כולם אמרו לו איזה יפה הוא. ואני לא הצלחתי לראות את היופי שלו. למה? הוא היה הולך כל הזמן ככה, כעוס.
זה עשה לי רע, זה עשה לי רע על הלב, ולא יכולתי, באמת, השתדלתי ולא ראיתי את היופי שלו. חיוך זו בעצם פעולה של אהבה. כי צחוק הוא השפה של הנפש. וכשאנחנו מתחילים לצחוק על משהו, הוא מפסיק להיות מסוכן. ואני ממש ממליצה לכולכם להתחיל כל בוקר עם חיוך. להמשיך במשך היום, להרחיב את החיוך ולצחוק. להגיע הביתה ולפני השינה לחייך, להרפות שרירים. תזכרו, זו התרופה שלכם. 3 פעמים ביום לפחות. המינון לא חשוב. כל המרבה הרי זה משובח. תצחקו. תעשו לעצמכם טובה. אני ממש מודה לכל מי שהיה פה, לכל מי שהשכיל לצחוק ולחייך יחד איתי. ומאחלת לכם תמיד, תמיד להיות בהומור ולראות את הצד החיובי. ולהימנע מלהגיע למקום שאני פעם הגעתי אליו, לחרדות. אז שיהיה ערב טוב ולילה טוב עם חיוך גדול, ונתראה בעוד שבועיים. להתראות.